white satin, never reaching the end. Letters I've written, never meaning to send. Thank you.
מזל טוב, יאללה, בואו, יאללה. Yeah.
Yeah, I'm gonna go to the bathroom.
כאמור, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים כאן לאולמי דניאל בגן. אני רוצה להזמין לכאן במחיאות כפיים סוערות את כל משפחת גיטלס. בואו ניתן להם מחיאות כפיים של כולם, ידיים למעלה גבוה גבוה. מחיאות כפיים סוערות למשפחת גיטלס. איפה ידיים למעלה גבוה גבוה, מחיאות כפיים סוערות לנעמי, משה, דני, איפה דני? דני, איפה מחיאות הכפיים שלכם למשפחה? מחיאות כפיים סוערות למשפחה, כולם! ההורים, כן, בכיף, ההורים יכולים לגשת גם כן יחד עם נעמי ומשה. ההורים, ההורים, בואו, הוגשו אלינו גם אתם. איפה מחיאות הכפיים שלכם? מחיאות כפיים סוערות, כולם, כולם, ידיים למעלה גבוה גבוה, מחיאות כפיים, כולם! אנחנו רוצים לבקש מכולכם, אתם מוזמנים כולם בבקשה למלא את המשקאות לכוסיות, להרים את הידיים גבוה גבוה למעלה, אנחנו רוצים להרים כוסית יחד עם כל המשפחה הנפלאה הזו, יחד עם כל האורחים שבאו מקרוב ומרחוק לחגוג איתם כאן את הולדת הבת תרז שמה בישראל. אז קדימה, כולם כולם, ידיים למעלה, המשקאות לכוסיות, יש! למעלה, למעלה, למעלה. כאן נכבד בשם הנהלת אולמי דניאל בגן, מנהל האירועים כאן ידידנו אהרון, בשם צוות הצילום של סטודיו 5, בשמנו ובשמכם אנחנו רוצים לאחל לנעמי ומשה אושר ואושר, תזכו לגדל את ביתכם ויקרא שמה בישראל רז, אחות לדני, בחיים טובים ומאושרים. בואו נשמע את כולכם מאחלים להם חזק חזק, שלוש פעמים לחיים ובמזל טוב, לחיים רבותיי! קצת יותר חזק, לחיים! פעם אחרונה הכי חזק, לחיים! לחיים, לחיים, שיהיה מזל טוב, נעמי, משה, דני, רז. הקרובים הקרובות, ולכם קהל נכבד ואורחים יקרים, שניפגש ונתראה אך ורק בשמחות. אמן ואמן. Thank you.
שם